אז לפני שבוע דור ואני יושבים בברוק, שותים קצת יותר מדי, והוא מספר לי שהוא טס לקמינו, ואני אומר לו וואלה. Buen camino, actually. Buen camino. Presento. En el barrio La Cachimba se ha formado la corredera. En el barrio La Cachimba se ha formado la corredera. Allá fueron los bomberos con sus campanas y sus sirenas. Allá fueron los bomberos con sus campanas y sus sirenas. Ay, mamá, ¿qué pasó? Ay, mamá, ¿qué pasó? יפה מאוד. תלך משם כבר. אז אנחנו כאן בעיר לוגו. אכלנו אחרי הדרך, יש פה פסטיבל חבל על הזמן, מלנת אלפים של אנשים, וכיף, פשוט כיף, תבואו. מה זה? אז זה בעצם תעודה שבה אנחנו מחתימים כל יום כפר או בית קפה שאליו אנחנו מגיעים עד שאנחנו מגיעים לסנטיאגו, ואז בסנטיאגו אנחנו מקבלים את התואר קומפוסטלה. בוקר טוב לכולם, בואנוס דיאס, בואן קמינו. אנחנו התחלנו היום את הקמינו דה סנטיאגו, יום ראשון, הישר מאוביידו לגרדו. הולכים ככה בין הכפרים, בין כל עצי התפוח, בין כל היופי והשלווה של המקום הזה. יאללה, שיהיה בהצלחה. Didn't know it, choking on the pulpit, simplified. You kept me on your long line, tugging it the whole time. Keep shining on, and that silent hand grip. הנה הוא בא. Very very nice. מה קורה? היום נפתח בתוך היער שעת צריכה. היה כוס ממשהו, לא ראינו כלום, היה ערפל, עדיין יש ערפל. דור, יש איחולים להוספיטליס? We are here, Fudo Jacobs and Samwise Driver. We're going to Santiago. שומעים את הצלצולים של הפרות? כן, ואותך גם. הנה אני פרה. וואו. Here they come.
הכל יתבהר בזמנו. ממש כשהגלים פוגשים את החוף. טוב, אז אנחנו הולכים פה בגשם כבר מ7 בבוקר, וכאילו זה לא מספיק בעייתי, גם דור עכשיו הולך לחרבן פה ביער. לא יכול לקפוץ, הייתי עושה... אבל איך אומרים המקומיים, גם זה הקמינו. שמע, ככה אני הטואלט הייתי מנגב עם העלים. אתה סובל? 100 קילומטר לסיום. אוי אלוהים, אני לא מצליח לעמוד על הרגליים אפילו. ככה אמורים ללכת את הקמינו כמו הבחורה שם על הקיר, ועכשיו דור יראה לנו איך הוא הולך את הקמינו. אנחנו הולכים פה בעיר העתיקה בלוגו, כמו שני פליטים. זה הפיצוי, זה הפיצוי. זה הפיצוי. 30 קילומטר בגשם. אנחנו ביום האחרון של הקמינו, בדרך לסנטיאגו, ונקבל את תעודת הצליין. בקילומטרים האחרונים כולם צודקים והולכים בכאבים. מה זה עוד לזה? עכשיו באמת אנחנו הגענו לכיכר, תחנת הסיום. וזהו, עכשיו זה רשמי שגלעד שרייבר הלך 310 קילומטר מאוביידו. הרומן שלי נגמר. אתה הורס לי באמצע, דור יעקב. הרומן שלי עם ישו נגמר בזה הרגע, היינו חברים. התחלפה בזאת. החלפתי, אני בוגד בו. מה יש לך להגיד? וואו, אין לי מילים. מה אין לך מילים? אתה אמא שלי, תביא מילים. היה מה זה כיף. תודה לגלעד, אחי היקר. תודה ליעקב. הלו סנטיאגו, אסטה לואגו, עד הקמינו הבא, צ'או. איזה סאונד הולכים להיות לכל הסרטונים שלי.